רוצה בירה? הייתי נשואה לגבר שהוא עדיין סובל ממאניה דיפרסיה. הוא היה מתאשפז, וכל החוויה סביב הטיפולים הרפואיים שלו, שאלתי את עצמי שאלות. איפה יש לי את הכוחות להחזיק את כל העולם בביצים, בזמן שאני צריכה להתמודד עם כאב של מישהו אחר, לטפל ב4 ילדים ולעבוד. אני עזבתי את הבית כי אני הרגשתי שלא טוב לי שם, שאני לא מסוגלת לחיות שם, שאני מתה שם. השארתי את הילדים בירושלים עם האבא ועברתי למרכז. לתלוש אותם מירושלים ומכל המסגרות שלהם זה אגואיסטי מבחינתי, זה חוצפה אפילו מבחינתי, אז הם נשארו שם. עם אבא שלהם. זה שעזבתי את הילדים, פה אין כפרה. אבל המחירים, לעומת החופש שלי, ב-BDSM אין עניין של פורקן מיני. לא כל סשן בהכרח ייגמר בסקס. זה יותר עניין של איזושהי פנטזיה, איזשהו צורך, פטיש, שמקבל מענה. כי אתה כל הזמן, אתה עובד על המוח, אתה כל הזמן שואל את עצמך שאלות, אתה כל הזמן טוחן את הגבולות של עצמך. גם הכאב הוא הרי משחרר אנדרופינים, זה כמו בספורט. באיזשהו שלב אתה גם לא מרגיש כאב. אתה מרגיש איזושהי תחושה של התעלות. אתה משחרר. אני כל הזמן צוחקת על זה שאני היום, אני סלבריטי בקהילת הסוטים. בגדול, המוטיב הוא שפוי, בטוח ובהסכמה. כל מה שמחוץ לזה הוא בגדר אונס. אתה שואל לפני זה את הבן אדם אם אפשר להשאיר סימנים או שאסור. יש כאלה שהם נשואים שלא רוצים שיראו, או כל מיני עובדים מאוד מאוד בכירים שלא רוצים לחשוב שהם סימנים על המצח. אתה גם צריך לדעת, יש מקומות שמותר להצליק בהם, יש מקומות שאסור, גם עם קשירות ונרות, צריך לדעת, לכוון טוב. חברה זה הכי סבבה, זה הכי ממוקד. מה שמקסים בעיניי, בעיקר בתוך הקהילה של ה-BDSM, זה הקבלה הזאת. זה החוסר שיפוטיות. כי בקהילות אחרות, אז ההומואים האלה לא אוהבים את ההומואים האלה, והלסביות לא אוהבות את ההומואים, יש כל מיני מלחמות פנימיות כאלה. אצלנו לא, אצלנו זה ממש לא משנה. לא משנה מה העדפה המינית שלך, משנה שאתה בן אדם שמסוגל להתחבר לדברים שעושים לך טוב.